תגידו, כשאתם שומעים את הצליל הזה, מה אתם מרגישים? בהלה, פחד, אימה, חרדה. עכשיו תגידו לי, הרגשות האלו, הם רגשות שעוזרות לנו לנצח במלחמה? אלו רגשות שנותנות לעורף כוח וביטחון? או להפך? עכשיו דמיינו לכם, מה היה קורה אם במקום היללה הזאת, היו שמים לנו מנגינה מעצימה? אנחנו לא ילדים קטנים. היינו מבינים שמדובר בטילים והיינו לוקחים את המשפחה שלנו למקום מוגן, אבל היינו עושים את זה לא מתוך בהלה וחרדה, היינו עושים את זה עם גב זקוף. בכל פעם שאנחנו שומעים את ההזעקה, את היללה הזאת, ונכנס לנו פחד ללב, הפסדנו עוד קצת במערכה. אז מה עושים? מחליטים להגיב אחרת. זה בידיים שלנו. אז אם עד עכשיו, ברגע ששמענו את ההזעקה, הטריגר היה מיד לחץ, סטרס, אימה, חרדה, אנחנו יכולים לאט לאט, פעם אחר פעם, לבחור שמעכשיו, ברגע שאנחנו שומעים הזעקה, הטריגר הוא קודם כל להרגיע, הרגעה. שתי שניות ראשונות, אנחנו המילה הראשונה שאומרים למשפחה, הכל רגוע. ואז אחרי השתי שניות רוגע, כולם יורדים במדרגות והולכים להגן על עצמנו בממד ומזכירים לילדים שלנו שאנחנו נכנסים לממד בשביל להגן על החיים שלנו כדי שנוכל להשמיד ולמחוק את האויבים שלנו. מכניסים בהם עוצמה כשאנחנו שומעים את ההזעקה ולא חרדה. כל הזעקה כזאת, זאת הזדמנות שלנו לתת לילדים שלנו ולנו עוד מנה של ביטחון עצמי, של גבורה ושל אמונה.